טוב, אז פעם שעברה אנחנו דיברנו על עבודה. כמה דברים, סיכום מה שאנחנו למדנו מעבודה, כי אני אצטרך את זה עכשיו. הגדרה של עבודה. עבודה, שימו לב, בדף נוסחאות זה מופיע בשם עבודה של כוח קבוע. זה נכון רק לגבי כוח קבוע. דוגמה של כוח משתנה, למשל כוח אלסטי, אבל השנה זה ירד לכם במיקוד, לכן אני לא אתמקד בזה. אז עבודה של כוח קבוע היא שווה גודל של כוח כפול גודל של העתק וכפול קוסינוס, זווית בין מה לבין מה? שאלה אליכם, בין מה לבין מה הזווית הזאת? לא כולם ביחד בבקשה. הזווית בין כיוון הכוח וכיוון התנועה, נכון, יפה. אז אם זווית שווה ל-90 מעלות, מפה נובע שעבודה של כוח ספציפי הזה שווה ל-0. לא של כל הכוחות, רק כוח שהוא מעונך לכיוון התנועה, אז עבודה שלו שווה ל-0, ואנחנו משתמשים בזה בדרך כלל, זה כוח נורמל. הלאה. דבר נוסף שאנחנו למדנו, שעבודה של שקול הכוחות, עבודה של שקול הכוחות, היא שווה לסכום אלגברי של עבודות שמבצע כל אחד מהכוחות. כלומר, VW1 פלוס W2 פלוס W3 וכן הלאה. למה אני מציין סכום אלגברי? כי עבודה יכולה להיות חיובית ועבודה יכולה להיות שלילית. אז אם עבודה שלילית, אז שמים לפניה סימן מינוס. זהו, זה כל מה שאנחנו עשינו פעם שעברה. אז כרגע אנחנו עוברים למשפט מאוד חשוב, משפט שהוא נקרא בדף נוסחאות משפט עבודה אנרגיה. משפט עבודה אנרגיה. מאיפה הוא בא? אותו חוק שני של ניוטון, אגב שאנחנו, אני מקווה שאתן זוכרות שבטנה אנחנו השתמשנו בחוק שני של ניוטון, זה לקבל קשר בין מתקף וטנה. כאן זה דומה, זה מאותו חוק שני של ניוטון. סיגמה F שווה ל-MA. גודל, בינתיים אני לא מתייחס לכיוונים. מה יש לנו? טוב, לא משנה, אני אכתוב ישר. נוסחה, מקווה שאת זוכרות, V בריבוע שווה ל-V0 בריבוע פלוס 2A דלתא X. כל זה על ציר X, אני עושה את זה על ציר X. ואז מפה אני יכול, ממשוואה שנייה, אני יכול לבודד את ה-A. A ממשוואה הזאת יהיה שווה V בריבוע פחות V0 בריבוע חלקי 2 דלתא X. אז משוואה אחת, משוואה שנייה, שילוב של שתי המשוואות האלה, אני מקבל דבר כזה, סיגמה F שווה ל-M V בריבוע פחות V0 בריבוע חלקי 2 דלתא X. דלתא X מעביר אגב לפה, מקבל סיגמה F כפול דלתא X שווה ל mv בריבוע חלקי 2 פחות mv0 בריבוע חלקי 2. זאת עבודה של שקול הכוחות, עבודה של כוח שקול או שקול הכוחות, וכאן זה אנרגיה קינטית, אנרגיה קינטית סופית, קינטית סופית ופחות אנרגיה קינטית התחלתית, אנרגיה קינטית התחלתית. זהו, אין צורך לפתח את זה, אין צורך להוכיח את זה, בדף נוסחאות מופיע נוסחה. הנוסחה בשם משפט עבודה אנרגיה, שאומרת W של סיגמה F, עבודה של כל הכוחות שפועלים על הגוף, שווה לשינוי באנרגיה קינטית. דלתא שינוי זה תמיד סופי פחות התחלתי. אז W זה זהה ל-W של סיגמה F, שווה לאנרגיה קינטית סופית, MV בריבוע חלקי 2, אני אכתוב F final, פחות MVI initial בריבוע חלקי 2.
זהו, אז מפה אנחנו קיבלנו גם אנרגיה קינטית. בואו נראה, באנרגיה, בנוסחה של אנרגיה קינטית, נתחיל מה אנחנו יודעים על אנרגיה קינטית. מה זה אנרגיה בכלל? עשינו את זה שיעור שעבר. פרטני שעבר יותר נכון. מה זה אנרגיה? מי זוכרת? אנחנו יכולת לבצע עבודה, נכון. מה זאת אומרת איפה אנחנו? אני מקליט כאילו, גם לא כאילו אני מקליט. מה מפריע? מה מפריע? אנחנו באנרגיה, אני ממשיך. פעם שעברה אנחנו סיימנו עבודה, ועכשיו אנחנו באנרגיה קינטית. בסדר? טוב. אז, אחד, אנרגיה זאת יכולת לבצע עבודה. אז משמעות של אנרגיה קינטית, המשמעות שלכל גוף שיש לו מסה, ולכל גוף יש מסה, ויש לו מהירות, יש יכולת לבצע עבודה. ככל שמסה של הגוף גדולה יותר, או מהירות גדולה יותר, כך גם יכולת שלו לבצע עבודה גדולה יותר. אנחנו לצערנו רואים את זה הרבה בתאונות דרכים. ככל שהמהירות של המכונית גדולה יותר, כך גם תאונה קטלנית יותר. ככל שהמסה של המכונית גדולה יותר, כך גם תאונה קטלנית יותר, כי יותר אנרגיה קינטית הייתה לגוף ברגע התנגשות במשהו. הלאה. אז מה עוד אנחנו יודעים על אנרגיה קינטית? מהו כיוון של אנרגיה קינטית? שאלה. מהו כיוון של אנרגיה קינטית? שאלה מכשילה, אני כבר אומר. אין לה כיוון, נכון, זה סקלר. גם עבודה, גם אנרגיה, זה סקלר. זה ערך פיזיקלי שיש לו גודל בלבד. אין לה כיוון. אין לה כיוון. מה המשמעות שאין לה כיוון? אם אני לוקח גוף כלשהו, זורק אותו נחית כלפי מעלה, או נחית כלפי מעלה במהירות V, או הצידה, או למטה, או באלכסון, בשלושת המצבים האלה, או בכל אחד מהמצבים האלה, מהירות תהיה שונה, כי מהירות זה וקטור, אבל אנרגיה קינטית תהיה זהה. יש לה אותה אנרגיה קינטית. לאנרגיה קינטית אין כיוון. דבר נוסף שאנחנו יודעים על אנרגיה קינטית, דבר נוסף, היא תמיד חיובית. תמיד חיובית. אין מצב, אם מסיבה כלשהי פתרתם תרגיל וקיבלתם שיצא לכם אנרגיה קינטית שלילית, אז בטוח שיש בעיה. אנרגיה קינטית, מתמטית, לא יכולה להיות שלילית. אם אני אסתכל על הנוסחה, מסה היא תמיד חיובית, לא קיימת מסה שלילית, ומהירות בחזקה שנייה. אז תמיד היא תמיד חיובית. דבר שלישי שאנחנו יודעים על אנרגיה קינטית. בואו נראה דבר כזה. אם עבודה של שקול הכוחות חיובית, מה קורה עם אנרגיה קינטית? אם W של סיגמה F גדולה מ-0, מפה נובע שאנרגיה קינטית גדלה, קטנה או לא משתנה. כן. יש לי על הגוף פועלים כמה כוחות. למשל, מכונית נוסעת על הכביש, הנהג לוחץ על דוושת גז, ומכונית מאיצה, מהירות של הגדלה. מה אני יכול להגיד במצב כזה? האם עבודה של שקול הכוחות שפועלים על המכונית היא חיובית, היא שלילית, היא שווה לאפס, או אי אפשר לדעת? לא, בהתחלה היא זזה נניח במהירות 50 קילומטר לשעה, נוסעת בעיר, ואז היא יוצאת לשטח בין עירוני ומגבירה את המהירות. תסתכלי על הנוסחה. מה? לא, לא שגדול מאפס, הוא תמיד גדול מאפס. אמרנו שאנרגיה היא או אפס או גדולה מאפס, היא לא יכולה להיות שלילית. השאלה אם היא גדלה, קטנה או לא משתנה. גדלה. אם עבודה של שקול הכוחות, תסתכלו, אם החלק הזה, אם זה חיובי, אז שינוי הוא חיובי. מה זה שינוי? שינוי זה סופי פחות התחלתי. אז אם אני יודע שאנרגיה קינטית סופית היא יותר גדולה מאנרגיה קינטית התחלתית, אז היא גדלה. כלומר, במצב כזה, אנרגיה קינטית גדלה. אם עבודה של שקול הכוחות שלילית, מה קורה עם אנרגיה קינטית?
קטנה מאותה סיבה, אם החלק הזה הוא שלילי, אם החלק השמאלי של הנוסחה הוא שלילי, אז שינוי הוא שלילי, כלומר סופי פחות התחלתי הוא שלילי, זאת אומרת שהסופי קטנה מהתחלתי. ולכינוח מצב שלישי, עבודה של שקול הכוחות שווה לאפס. מה קורה במצב כזה עם אנרגיה קינטית? היא גדלה, קטנה, לא משתנה? לא משתנה, שווה לקונסטנס. איפה אנחנו ראינו דבר כזה שאיזושהי תנועה שבה עבודה של כוח מסוים שווה לאפס ואנרגיה קינטית לא משתנה? תנו לי דוגמה לתנועה, לפחות שתי תנועות כאלה למדנו. כן, תנו לי דוגמה של תנועה שבה עבודה של שקול הכוחות שווה לאפס, וכתוצאה מזה אנרגיה קינטית לא משתנה. תנועה בקו ישר, רגע, תנועה בקו ישר, תסיימי את המשפט, משהו חסר לי. נכון, תנועה בקו ישר במהירות קבועה. נניח שיש לי משטח חלק, יש כאן גוף כלשהו, משטח חלק, ודוחפים אותו, מקנים לו מהירות התחלתית. לא מופעילים כוח, דחיפה כזאת, פעם, מקנים מהירות התחלתית. אם משטח חלק, אז שקול הכוחות, בציר X לא פועלים כוחות, בציר Y כאן יש לי MG, כאן יש לי נורמל, הכוחות האלה שווים בגודל מנוגדים בכיוון, אז שקול של שני כוחות האלה שווה לאפס, ובציר X לא פועלים כוחות בכלל, כי משטח חלק ולא פועל כוח, אז שקול הכוחות שווה לאפס. אם שקול הכוחות שווה לאפס, אז גם עבודה של שקול הכוחות שווה לאפס. אם עבודה של שקול הכוחות שווה לאפס, אנרגיה קינטית לא משתנה. בעצם קיבלנו חוק ראשון של ניוטון. אם שקול הכוחות שווה לאפס, גוף נע בקו ישר במהירות קבועה. אם עבודה של שקול הכוחות שווה לאפס, אז אנרגיה קינטית לא משתנה. דוגמה, מתי אנרגיה, אני צריך להעביר את זה למקום אחר, מתי אנרגיה קינטית, תנו לי דוגמה שאנרגיה קינטית גדלה. לא מספיק להעביר את זה. דוגמה שאנרגיה קינטית גדלה. תנועה. זה E-K. נכון, אותו דבר בתאוצה. אם זה תנועה בקו ישר בתאוצה, אז עבודה של שקול הכוחות היא חיובית בכיוון התנועה, ואז אנרגיה קינטית גדלה. דוגמה של עבודה של כוח שקול שלילי ואנרגיה קינטית קטנה. איך קוראים לתנועה הזאת במילים פשוטות? תאותה, האתה או בלימה. במילים פשוטות אני קורא לפחות לזה בלימה. זהו, זה מה שקשור למשפט עבודה אנרגיה. שאלות עד כאן. זהו. אז מה שאתם צריכים לזכור להבין. כל פעם שאתם יכולים למצוא עבודה של שקול הכוחות, ואיך לעשות את זה למדנו פעם שעברה, או למצוא עבודה של כוח בנפרד ולחבר את העבודות, או למצוא כוח שקול ולחשב את העבודה שלו, זה תמיד שווה לשינוי באנרגיה קינטית. אז בצורה כזאת אפשר למצוא מהירות או כל דבר אחר. שאלות בחלק הזה? אוקיי. אנרגיה פוטנציאלית כובדית. איך מסמנים אותה? UG. בדף נוסחאות זה מופיע UG, לפעמים בתרגילים, בספרים או משהו, לפעמים מסמנים אותה גם EP, אנרגיה פוטנציאלית. ככה לפחות אני גם סימנתי בכיתה ט', בדף נוסחאות זה מופיע UG. U זה עוד שמורה לכל אנרגיה פוטנציאלית. יש גם אנרגיה פוטנציאלית אלסטית שהשנה ירדה לכם, ויש גם אחר כך אנרגיה פוטנציאלית חשמלית, כל פוטנציאלית מסמנים באות U. ו-G זה במילה גרביטי, אנרגיה פוטנציאלית כובדית. מה אנחנו יודעים על אנרגיה פוטנציאלית כובדית? אנרגיה פוטנציאלית כובדית, הנוסחה לאנרגיה פוטנציאלית כובדית, UG שווה ל-MGH או O. כאן יש לפעמים בעיה, הבעיה עם אות. W כפול H, כאשר W זה משקל.
לפעמים משקל ועבודה מסמנים באותה, באותה אות. כי באנגלית עבודה זה גם work וגם משקל זה weight. אז לכן לפעמים זה יוצר בלבול. אז אנרגיה פוטנציאלית כובדית, הרי MG הוא שווה למשקל. אז לפעמים רושמים את זה בצורה כזאת. שימו לב מה נתון. אם נתון לכם משקל או נתונה מסה. זאת אנרגיה פוטנציאלית כובדית. אנרגיה פוטנציאלית כובדית, מה אנחנו יודעים על אנרגיה פוטנציאלית כובדית? קודם כל, הדבר חשוב ביותר, שאנרגיה פוטנציאלית כובדית היא תלויה במישור ייחוס. כלומר, לאותו גוף, אני יכול להסתכל על אותו גוף ממבטים, מנקודות מבט שונות, ולקבל אנרגיה פוטנציאלית כובדית שונה לגמרי, בכל אחד מהמצבים. דוגמה, יש לי כאן גוף כלשהו, זה קרקע. כאן יש שולחן. וכל זה נמצא בחדר שפה תקרה. וניקח את הגוף שלנו שהוא נמצא על פני השולחן. אז, יש לי כאן שלושה מישורי ייחוס. כמובן שיש אין סוף מישורי ייחוס, אבל כאן אני יכול להגדיר, נהוג לבחור שלושה. ביחס לקרקע. אנרגיה, נניח שאני אסמן דבר כזה כ-H קטנה, ודבר כזה כ-H גדולה. מסה של הגוף M. החדר הזה דמיוני נמצא על פני כדור הארץ, כלומר G קבוע. אז ביחס לקרקע. למה שווה אנרגיה פוטנציאלית כובדית של הגוף? MGH קטנה. MGH קטנה. ביחס לשולחן. ביחס לשולחן. UG שווה ל... 0. כי הגובה 0. ביחס לתקרה... ביחס לתקרה, לא, לפי נתוני השאלה, מינוס כן, אבל MG, שוב, H גדולה מינוס H קטנה, יפה מאוד. המרחק הזה, זה H גדולה מינוס H קטנה. אז אנרגיה פוטנציאלית כובדית לעומת אנרגיה קינטית היא כן יכולה להיות שלילית. לכן, המלצה, הצעה, טיפ, לא יודע מה, בפתרון של תרגילים לבחור מישור ייחוס, נהוג, לא חובה, אבל נהוג לבחור בנקודה נמוכה ביותר. בנקודה נמוכה ביותר. למה בנקודה נמוכה ביותר? ביותר, אז UG הוא תמיד חיובי. לא תסתפחו עם סימנים. אז אם יש לי למשל איזשהו רכבת הרים, איזשהו מסלול דמיוני, שזה מתחיל, למה אני עם שיפט? אני לא עם שיפט, מתחיל בצורה כזאת, ואז עולה, משהו כזה. אז איפה כדאי לבחור מישור ייחוס? מישור ייחוס כדאי לבחור בנקודה הזאת, בנקודה הנמוכה ביותר. ואז בכל אחד נקודות מהמסלול, אנרגיה פוטנציאלית כובדית תהיה חיובית. אם תבחרו מישור ייחוס בנקודה כלשהי, למשל, אם תבחרו מישור ייחוס כאן, אם תבחרו לדוגמה מישור ייחוס בנקודה הזאת, אז כל מה שמעליו תהיה אנרגיה פוטנציאלית כובדית חיובית, כל מה שמתחתיו יהיה שלילית. בדרך כלל זה גורם לסיבוכים. לכן כדאי לבחור מישור ייחוס כאן, בנקודה הכי נמוכה. שאלות? אין. משקל, בואו נראה. יחידות מדידה של משקל. איפה הייתי? הנה, כאן דיברתי על משקל. משקל
W הוא שווה ל-MG. אז W משקל אני אכתוב, ושלא תתבלבלו. אז יחידות של W, במה נמדדת מסה? קילוגרם. במה נמדדת תאוצה? מטר חלקי שנייה בריבוע. מה זה קילוגרם כפול מטר חלקי שנייה בריבוע? יחידה הזאת זה ניוטון, נכון. משקל זה כוח. משקל זה כוח. אז כל כוח, משקל כמו כל כוח אחר, הוא נמדד ביחידות ניוטון. ואז, אגב, תודה שאני חושב שאנחנו דיברנו על זה בעבודה. יחידות של אנרגיה, למשל מפה, למה שווה עבודה ש... יחידה של אנרגיה? ניוטון כפול מטר. מה זה ניוטון כפול מטר? ג'אול, כן. דיברנו על זה בעבודה, אם אני חושב שלא יכולתי לפספס את זה. זהו. זה אנרגיה פוטנציאלית כובדית. שאלות. אני עושה, אני לא מסביר, אני לא מפתח, אני נותן תכלס מה שהחלק המעשי, נגיד ככה. ממשיך. כוחות משמרים. משמרים. זה בדרך כלל יוצר בעיה, רק הגדרה. מה זה כוח משמר? מי זוכר? הגדרה של כוח משמר, הגדרה פורמלית. תנסו להיזכר. אני בכוונה כותב ככה שתוכלו להשלים. כוח ש... משהו במסלול סגור, משהו. מי זוכר? הבנתי. כוח שעבודה שלו או עבודתו במסלול סגור שווה לאפס. זה כוח משמר. שוב, זאת הגדרה פורמלית ובדרך כלל מסתבכים איתה. דוגמה לכוח, אתם למדתם, לא, בעצם למדתם שני כוחות משמרים, רק שמשתמשים רק באחד מהם באנרגיה, בגלל המקרה. אז, כוח, למשל, מישור ייחוס, מישור ייחוס, מישור ייחוס, ואיזשהו גובה H, שולחן, נעשה אותו שולחן, אם כבר התחלנו עם שולחנות, שולחן, עמוד, לא משנה מה, אם כבר התחלתי עם שולחן. אז, אני לוקח גוף שמסתו M, ומעלה אותו, נקודה, זה נקודה מספר 1, ומעלה אותו לשולחן. זה נקודה 2. למה שווה במצב כזה עבודה של כוח הכובד, בהנחה שגובה של השולחן H קטנה. עבודה של כוח הכובד שווה ל... נתחיל מזה, עבודה של כוח הכובד היא תהיה חיובית או שלילית או שווה לאפס? לא תלוי. חיובית, שלילית. בואו נחזור שוב להגדרה של עבודה. עבודה של כוח F היא שווה לגודל של כוח שהוא תמיד חיובי, כפול גודל של העתק שהוא תמיד חיובי, כפול קוסינוס אלפא. אז בעצם סימן של עבודה הוא תלוי אך ורק בזווית. הזווית הזאת היא זווית בין מה לבין מה? בין כוח לכיוון התנועה. אז כשאני מעלה גוף, מהו כיוון התנועה? רגע, מהו כיוון התנועה? למעלה. מהו כיוון של כוח הכובד? למטה. מהי זווית בין למעלה ולמטה? 180 מעלות, קוסינוס 180 מעלות, מינוס 1. אז אם כוח, אם גוף נע נגד כיוון הכוח, אם כיוון התנועה וכיוון הכוח הם כיוונים מנוגדים, באופן כללי אם זווית היא זווית כהה, אז יש כאן סימן מינוס. הלאה, למה שווה עבודה של כוח הכובד? גודל של כוח זה MG, גובה H. אז זה עבודה של כוח הכובד בעלייה. בירידה,
אני לוקח אותו גוף ומוריד אותו לנקודה 3. נקודה 3 נמצאת באותו גובה כמו שהייתה נקודה 1. במקרה הזה עבודה של כוח הכובד WMG שווה לחיובית או שלילית? חיובית, כי גוף יורד למטה, כוח למטה, כיוון התנועה למטה, הזווית 0 מעלות, קוסינוס 0 זה 1. ואותו כוח MG, אם אני מוריד את זה במהירות קבועה, H. שימו לב, מינוס MGH בעלייה, פלוס MGH בירידה. ואם אני עושה דבר כזה, אני רוצה כרגע למצוא עבודה של כוח הכובד, מ-1 ל-2 ול-3. למה שווה עבודה של כוח הכובד במסלול כזה שאני מעלה את זה לשולחן ומוריד לאותו גובה? 0, בדיוק. אז עבודה, עבודתו במסלול סגור, אם הוא התחיל מנקודה מסוימת וחזר מגובה מסוים וחזר לאותו גובה, ועבודה שלו שווה ל-0, אז זה כוח משמר. אז כוח הכובד הוא כוח משמר. ועוד תכונה אחת של כוח הכובד, הוא לא תלוי במסלול, עבודה של כוח הכובד, עבודת כוח הכובד, לא תלויה במסלול. שנייה אני אסביר מה זה, לא תלויה במסלול. כלומר, אני יכול לעלות גוף מנקודה אחת לנקודה שנייה ככה. אני יכול לעלות אותו ככה. אני יכול לעלות אותו בצורה כזאת. לא משנה, בכל אחד מהמצבים האלה, עבודה של כוח הכובד מוגדרת אך ורק בגובה התחלתי וגובה סופי. לא משנה איך גוף עלה. למה? תסתכלו. למשל, אם אני מעלה אותו בצורה כזאת, אז עד לפה בסדר, אבל החלק הזה בעלייה עבודה שלילית, בירידה חיובית, ובסך הכל העבודה בחלק הזה שווה לאפס. וככה כל מסלול כזה אני יכול לחלק את זה לחלקים שזה עולה ויורד. אם גוף עולה ויורד, עבודה שווה לאפס. אז אם זה היה מסלול כזה, בעצם עבודה, רק כאן יש עבודה. בחלק הזה עבודה כוללת שווה לאפס, כי יש כאן עלייה וירידה לאותו גובה. בסדר? זה מה שקשור לכוח הכובד. יש עוד דבר אחד חשוב, אני לא אתחיל לפתח את זה עכשיו, יש עוד דבר אחד חשוב שאתם צריכים לדעת על עבודה של כוח הכובד. עבודה של כוח הכובד, רק כוח הכובד, לא כוח היכוך, לא נורמה, לא שום דבר אחר, היא שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית. מה זה אומר מינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית? זה אומר מינוס אנרגיה פוטנציאלית כובדית סופית, final, פחות אנרגיה פוטנציאלית כובדית התחלתית, initial. אם אני פותח סוגריים, אז אני מקבל שזה שווה ל-UG התחלתי פחות UG סופי. עבודה של כל כוח שהוא פוטנציאלי, שהוא משמר, שם נוסף של כוח משמר זה כוח פוטנציאלי, היא שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית שלו. אם באנרגיה קינטית, אם עבודה של כל הכוחות, אני אכתוב כאן, עבודה של סיגמה F, של כל הכוחות שפולים על הגוף, חיכוך, נורמל, מתיחות, כוח הכובד, לא משנה מה כולם, היא שווה לשינוי של אנרגיה קינטית, לא מינוס, שינוי רגיל, שזה שווה לאנרגיה קינטית סופית פחות אנרגיה קינטית התחלתית. אז אם כוח הכובד זה הפוך, יש כאן מינוס. יש עוד כוח אחד שעבודה שלו, שהוא גם כוח משמר, ועבודה שלו שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית, אנרגיה פוטנציאלית? כן, כן. אני חושב איך אני יכול להסביר את זה. טוב, עבודה של כוח הכובד, אם אנחנו נחזור לשולחן שלנו, אנרגיה פוטנציאלית כובדית, הנוסחה זה MGH, נכון?
זוכר? אוקיי. אז נניח שזה מישור ייחוס. אז פה יש לאנרגיה פוטנציאלית כובדית UG שווה ל-0, ופה UG שווה ל-MGH. עבודה של כוח הכובד, כשאני מעלה את זה, שווה למינוס MGH. ושינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית, מה זה שינוי? זה סופי פחות התחלתי. אז דלטה UG שווה לפלוס MGH, מינוס 0. אותו ביטוי MGH, אבל פעם חיובי, פעם שלילי. לכן אני אומר שעבודה של כוח הכובד זה ממש שינוי באנרגיה פוטנציאלית כובדית, אבל עם סימן הפוך. זה מה שכתבתי כאן. עבודה של כוח הכובד שווה לא לשינוי באנרגיה פוטנציאלית, אלא מינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית. בסדר? כיוונים מנוגדים. יש עוד כוח אחד שירד לכם במיקוד, זה כוח אלסטי. עבודה של כוח אלסטי, FSP, spring, ככה זה מופיע בדף נוסחאות, לפעמים כותבים אלסטי, היא שווה למינוס שינוי באנרגיה פוטנציאלית אלסטית. השנה אין לכם את זה, אבל שתדעו. אותו דבר, מינוס U spring סופי, פחות U spring התחלתי, או USP initial, פחות USP final. ואז באופן כללי, במכניקה, אנחנו במכניקה, אני רציתי להחליף צבע, במכניקה קיימים רק שני כוחות משמרים. שזה, אחד מהם זה כוח הכובד, ושני זה כוח אלסטי. שאר הכוחות, את הכל, לא משנה מה, שאר הכוחות הם לא משמרים. תנו לי דוגמה לכוחות לא משמרים. נורמל, יפה. אני אכתוב ככה, נורמל, מה עוד? חיכוך, עוד. כוח חיצוני, יפה, זה מה שרציתי, חיכוך עם חב בסוף. כוח חיצוני, וזה בדרך כלל שוכחים. למשל, אם בשאלה יש לי משהו שגוף נע ופתאום מישהו דוחף אותו, או מופעל מנוע סילון, או יש רוח, או משהו, איזשהו כוח שאנחנו לא הגדרנו אותו, הוא לא אחד מתוך חמשת הכוחות שאנחנו למדנו. אז כוח חיצוני כלשהו הוא לא כוח משמר. בודקים, זה פשוט בדיקה מאוד פשוטה. אם זה לא כובד ולא אלסטי, זה כוח לא משמר. אז כוח חיכוך, כוח חיצוני. מה עוד מכוחות שאנחנו למדנו? מתיחות בחוט, נכון? ויש עוד משהו? רגע, מתיחות, כן. מתיחות, נורמל, חיכוך, מתיחות, זהו. כן, נורמל, חיכוך, מתיחות, וכוח הכובד וכוח אלסטי. אלה הכוחות. עד כאן. מסלול סגור שהוא חוזר לאותו גובה. הנה, תראי. מסלול סגור שאני התחלתי מגובה כלשהו, מגובה הרצפה, עשיתי שמיניות באוויר, תרתי משמע, וחזרתי לאותו גובה. אם אני חזרתי לאותו גובה, זה מסלול סגור. במילים אחרות, העתק שווה ל-0. רק שהעתק בציר Y. כלומר, אם אני התחלתי מנקודה הזאת, וחזרתי לנקודה הזאת, אם חזרתי לאותו גובה, מבחינת כוח הכובד זה מסלול סגור. אם למשל, דוגמה, אם זה תנועה אופקית, למה שווה העבודה של כוח הכובד, אם גוף נע על מסלול אופקי? אפס, כי הוא מאונח לכיוון התנועה. בסדר? את מכירה את התמונות של משרדים של גוגל, שהם עושים שם כל מיני דברים, כולל מגלשות. מגלשה, סתם לדוגמה, אז ואת הגוגל. את עולה, כשאת עולה את עובדת קשה כדי לעלות לגובה מסוים, כי את מבצעת, השרירים שלך מבצעים עבודה נגד כוח הכובד, ואחר כך עלית, את מתיישבת על מגלשה ולא עושה שום דבר, הכוח הכובד עובד בשבילך, ואז סך הכל שאת עלית וירדת, מבחינת כוח הכובד העבודה שלו שווה לאפס,
כשאת עלית, כוח הכובד הפריע לך, הוא עשה עבודה שלילית, ובחזרה הוא הניע אותך, הוא עשה עבודה חיובית. בסך הכל, כוח הכובד, העבודה שלו, אפס. זה מסלול סגור. בסדר? אוקיי. זהו, ואנחנו מתקרבים לסוף מאוד חשוב שלנו. איך זה מופיע בדף נוסחאות? האמת שאני שכחתי... עבודה של כוחות למשמרים, אני לא זוכר את הכותרת, דקה, איפה כותרת? עבודה של כוחות, עבודה שקול הכוחות, אוקיי, עבודה שקול הכוחות הלא משמרים, זה השם, אז, עבודת, אני גרוע בעברית, עבודת שקול הכוחות הלא משמרים. וזה בעצם מפתח לפתרון של כל שאלה באנרגיה, כמעט כל שאלה, נניח כמו שאני אוהב להגיד 99.9%. מה זה אומר? עבודה של כוחות, כל הכוחות, הלא משמרים. כלומר, עבודה של כל הכוחות לא כולל מה? לא כולל אלסטי וכובד. אז עבודה של כל הכוחות לא כולל אלסטי וכובד, ואלסטי אין לכם השנה, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. לא פוטנציאלית כובדית, לא קינטית בנפרד, אלא כוללת. דקה אני אכתוב מה זה. מה זה אומר דלתא? דלתא זה תמיד סופי פחות התחלתי. כלומר, זה אנרגיה כוללת פיינל סופית, פחות אנרגיה כוללת אינישל. מה זה אנרגיה מכנית כוללת? אנרגיה מכנית כוללת, E-total, היא שווה לסכום של כל האנרגיות. כלומר, אנרגיה קינטית, פלוס אנרגיה פוטנציאלית כובדית, ופלוס אנרגיה פוטנציאלית אלסטית שהשנה אין לכם. אנחנו יודעים ביטוי לכל אחד מהאנרגיות האלה, לכן אנרגיה מכנית כוללת E-total שווה ל-MV בריבוע חלקי 2 פלוס MGH פלוס, אני ארשום את הנוסחה, K דלתא L בריבוע חלקי 2. זאת אנרגיה כוללת. מה קורה, מה ההבדל בין אנרגיה כוללת סופית והתחלתית? באנרגיה כוללת סופית זה פשוט ככה, ובאנרגיה כוללת התחלתית שווה MV 0 בריבוע חלקי 2 או אינישל מה שיותר נוח לכם, פלוס MGH 0 פלוס K דלתא L 0 בריבוע חלקי 2. זהו. אז עבודה של כל הכוחות הלא משמרים היא שווה ל... כל הביטוי הזה, פחות כל הביטוי הזה. ומפה אנחנו מגיעים לכלל ברזל, לפתרון של תרגילים באנרגיה. שלב ראשון, אנחנו חייבים לזהות מצב התחלתי ומצב סופי. לא משנה מה, זה מישור משופע, זה רכבת הרים, זה גוף שנופל, זה רבע מעגל, זה כל דבר אחר, לא משנה מה. מצב התחלתי, מצב סופי. אחרי שאנחנו מזהים, אני אכתוב כאן שלבי פתרון. נדמה לי שאני עשיתי לזה תרגיל לא רע בפטל, אני צריך לבדוק. שלבי פתרון. אחד, זיהוי מצב התחלתי וסופי. שתיים, ביטוי לאנרגיה מכנית כוללת E-total בכל נקודה. מה הכוונה? ברוב המקרים אומרים שלמשל גוף מתחיל ממנוחה.
אם גוף מתחיל ממנוחה, אם כתוב שגוף משוחרר ממנוחה או משהו כזה, אז אנרגיה קינטית שלו שווה לאפס. למשל, אם הוא מתחיל, אם בנקודה התחלתית, אם גוף מתחיל ממנוחה, אז העבר הזה מתאפס. או אם למשל רואים שאין קפיץ, ואצלכם השנה לא יהיה קפיץ בשום מקום, אז הדבר הזה בכלל לא יהיה לכם. אז נשארת רק אנרגיה קינטית ואנרגיה פוטנציאלית גובלית. אם גוף מתחיל ממנוחה, אז אנרגיה מתחיל ממנוחה ומסיים במנוחה. מתחיל ממנוחה זה משוחרר, מתחיל לנוע ממנוחה וכן הלאה. איך אני יכול לקבל את שגוף מסיים במנוחה? איך זה יכול להיות מנוסף? היום עשינו שאלות כאלה. איך יכול להיות מנוסף שגוף מסיים במצב מנוחה? שאנרגיה קינטית סופית שלו שווה לאפס. תנו לי דוגמה אחת, יש כמה אופציות. איך זה יכול להופיע בשאלה? לשיא הגובה, כן, לאיזה גובה מקסימלית או מהו גובה מרבי שגוף מגיע. אנחנו יודעים שבשיא הגובה מהירות שווה לאפס. אם מהירות שווה לאפס, אז אנרגיה קינטית שווה לאפס. לכן אני כתבתי פה אנרגיה מכנית כוללת. יכול להיות שמשתי אנרגיות האלה, אנרגיה קינטית ואנרגיה פוטנציאלית כובדית, אחת מהן יכול להיות שתהיה שווה לאפס. אבל יכול להיות שאף אחת לא שווה לאפס, ששתיהן שונות מאפס. הלאה, מצב שלוש. אחרי שזיהינו וכתבנו ביטוי לאנרגיה, אוטומטי, עבודה של כוחות לא משמרים, שווה לשינוי באנרגיה מכנית כוללת. הרי קיבלנו ביטוי לאנרגיה מכנית כוללת בכל אחד, אז אפשר להציב את זה. מה זה עבודה של כוחות לא משמרים? ברוב המקרים זה עבודה של כוח חיכוך. ברוב המקרים זה עבודה של כוח חיכוך. אני לא אספיק היום לפתור את השאלה, אני אכתוב שעבודה של כוחות לא משמרים, ברוב המקרים היא עבודה של כוח חיכוך. עבודה של כוח חיכוך, עוד שמורה WF קטנה, כוח חיכוך. ועבודה של כוח חיכוך היא גם ברוב המקרים שלילית, אבל זה כבר פעם הבאה. רגע, ברוב המקרים, עוד משהו. אם כתוב בשאלה כלשהי, יש בניסוח מוזר של שאלות שלפעמים ממש מתקיל את התלמידים, כמה אנרגיה הפכה לחום? כמה אנרגיה הפכה לחום? זה גם עבודה של כוח חיכוך, זה שווה לעבודה של כוח חיכוך. כי כוח חיכוך זה כוח יחיד שהוא מעלים במרכאות אנרגיה מכנית, בפועל הוא לא מעלים, הוא ממיר אותה לסוג אחר של אנרגיה, לאנרגיית חום. ואנרגיית חום היא כבר לא נחשבת אנרגיה מכנית. לכן, כאשר יש כוח חיכוך, אז אנרגיה מכנית לא נשמרת. זה לא אומר שלא קיים חוק שימור אנרגיה. האנרגיה כוללת, מכנית ולא מכנית, וחום במקרה הזה נשמרת, אבל מכנית לא. לכן, אם אתם רואים בשלב כלשהו, כמה אנרגיה הפכה לחום, משהו, תזכורת של חום, זה עבודה של כוח חיכוך. במילים אחרות, אם תמצאו עבודה של כוח חיכוך, אז תוכלו לענות על השאלה הזאת, מהי כמות אנרגיה שמומרת לאנרגיית חום. זהו, פחות או יותר אלה שלבים בסיסיים, כמובן יש ביניהם מתמטיקה. אז אחד, לזהות מצב התחלתי, מצב סופי, לרשום ביטוי לאנרגיה מכנית כוללת בכל נקודה, ואז הנוסחה, עבודה של כוחות לא משמרים, בלה בלה בלה. בעצם מה ראינו היום עם כל ההתנגשויות האלה בקבוצה שלי? מה ראינו? שמצב התחלתי נניח למטה, מצב סופי שזה נעצר למעלה. ביטוי לאנרגיה כוללת פה, ביטוי לאנרגיה כוללת למעלה, ואז עבודה של כוח מתיחות בחוט למשל שווה לאפס, כי הוא מונח לכיוון התנועה, ואז אנחנו יכולנו להשוות בין האנרגיה התחלתית וסופית, ושם למצוא גובה, מהירות או כל דבר אחר. זהו.